אנחנו עכשיו מדברים על פרשת השבוע של חיי שרה, נדבר קצת על העניין של אליעזר עבד אברהם, שאברהם אבינו שולח את אליעזר ואומר לו, לך תיקח אישה, תמצא אישה טובה בשביל בני יצחק. ואברהם אבינו ידוע משביע אותו. למה צריך אברהם אבינו להשביע את אליעזר? מה, אליעזר לא יעשה? מה אתה משביע אותו? שבועה, ותחזיק חפץ קדוש, מה? כן? למה צריך להשביע אותו? אלא רבותיי ידוע, עם כל הכבוד לאליעזר, ועם כל הכבוד למה שהוא עושה ועובד את אברהם אבינו כמו שצריך. אבל כשמגיע ניסיון לאדם, אתה לא יודע אם הוא יכול לעמוד בו או לא יכול לעמוד בו. לכן על ידי השבועה, ודאי שהוא יעמוד בניסיון. ודאי שהוא יצליח ללכת ולהביא אישה ליצחק אבו. היה ניסיון גדול, לאליעזר הייתה לו בת. ואז הוא אומר לאברהם, אולי לא תובע אישה ללכת אחריי. ותרצה אולי לקחת את ביתי. אמר לו אברהם בשום פנים, אתה ארור ואני ברוך, ואין ארור מתחבר עם ברוך. לכן אי אפשר שארור יתחבר עם ברוך. מישהו אחר, תגידו אתם, היה נפגע או לא נפגע מהמילים האלה? היה נפגע ואומר, מה? ככה אתה אומר עליי? אני עובד אותך שנים ועושה מה שאתה אומר לי, ולומד תורה אצלך, ואני תלמיד שלך, וככה אתה אומר לי, אני ארור, לא מתאים לי את הבת שלך, בת שלי צדקת, תראה את החצאית, עד הרצפה, תראה את השרמולים, תראה מה זה, ואתה אומר לי, לא, אתם ארור. רבותיי, זה הכוח של אליעזר שהוא קיבל לימוד מוסר מאברהם אבינו, לא נפגעים מכל דבר. אם זה רצון השם, אז עושים את רצון השם. במסירות נפש עד הסוף. וזה הכוח. רבותיי, מישהו אחר, כמו שאמרתי, אני נפגע. למה? אין לו מידות. אין לו לימוד תורה, אין לו אמונה. אז כל דבר הוא נפגע. מה? הדתיים אמרו לי ככה, והלכתי לאיזה מקום. הדתי הזה, זקן ככה, זה זקן גדול. הוא אומר לי, מה? אומר לי, מה? זה לא מתאים, כן מתאים. אני לא, עזוב אותי, לא רוצה, לא בא לי, לא, לא. כל דבר אנשים עושים מזה סיפור. אבל את האמת צריך לדעת. יש לנו בורא עולם. יש תורה אחת. תורה היא תורת אמת. התורה היא ישרה. אדם שרוצה ללך בדרך ישרה, הקדוש ברוך הוא עוזר לו. ואדם שרוצה ללכת בדרך עקומה, פותחים לו. גם הוא פותחים לו. זאת אומרת, הניסיון תלוי ביד האדם. והבחירה נמצאת תלויה ביד האדם אם לבחור בטוב או לבחור ברע. רבותיי, תגידו אתם, אברהם אבינו, כמה ניסיונות היה לו? אם כן לעשות, לא לעשות, ללכת, לדבר על הקדוש ברוך הוא, להגיד לו, ריבונו של העולם, למה שלחת אותי לכנען? ויש שם הרעם. למה שלחת אותי למצרים? אברהם יצא למצרים. ולקחו את אשתו. ולמה, ולמה, ולמה? ואמרת לי, תקריב את הבן, שהבטחת לי שהבן הזה יהיה, יצא כל הזרע ממנו, ואתה אומר לי, תקריב אותו. שום דבר. לא שואל שאלות, עומד בכל הניסיונות. רבותיי, זה אברהם. זה יהודי. זה יהודי שיכול לצמוח ולהמשיך ולעלות כשהוא עומד בניסיונות על אף כל הקשיים שיש לו. פה יש לו קושי מצד אשתו, ופה מצד הילדים, ופה מצד החברים והשכנים, ופה ירדו עליו, ופה אמרו לו אתה כזה, והוא הולך למקום אחד ואומרים לו אתה כזה. הלו, הלו. אבל אדם מתעצבן. יאללה, מוריד את הכיפה, יאללה. כן, הוא מתעצבן, ישר הוא מוריד את הכיפה. אומר, זה ניסיון, ועוד ניסיון. כשאתה עומד בכל הניסיונות, אתה עולה. וזה אברהם אבינו. עכשיו אנחנו רואים את הניסיון עם אליעזר. ואליעזר גם עומד בניסיונות, לא נפגע. בסדר, אברהם, מה שתגיד לי, אני אעשה. הוא הולך למצוא אישה ליצחק,
מה הוא עושה בדרך? הוא עומד ומתפלל. ריבונו של עולם, אקרנה לפניי היום, תעשה חסד עם אדוני, עם אברהם, ותמצא אישה טובה ליצחק, שבאמת תהיה אישה כמו שבעלת חסד, כמו שאברהם רוצה, כמו שאברהם בעל חסד. מי אמר לך להתפלל? אמרו לך, לך תביא אישה, לך תביא אישה. מצאת, מצאת, לא מצאת, תחזור. הוא עומד ומתפלל, ואקרנה לפניי, ריבונו של... הוא עומד אחר כך על הבאר, הוא מגיע בתוך כמה שעות, מכל לכת כמה ימים. קפצה לו ארץ. הוא מגיע לבאר, ריבונו של העולם, אם תהיה נערה שתאמר לי, שתה, גם הגמלים תשקה, אז אני יודע שהיא המתאימה ליצחק, שהיא בעלת חס... עוד תפילה, ועוד תפילה, ומתפלא, ומורים עיניים לשמיים. ריבונו של זה, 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 זה עבד, עבד לא רגיל. ואז הקדוש ברוך הוא שולח את הנערה הזאת, הולכת להרים קדים, הוא ראה את אליעזר, הוא רץ אליה, אפשר לשתות קצת, והיא אומרת, כן, גם אתה, גם הגמלים, גם. ואז המים עולים לקראתה, איך שהיא שמה את הקד, המים נשפחים לבד לקד, עולים, נשפחים לתוך הקד. ואז היא מרימה קד ראשון, כה, ושתה, הלכה, שפרה את זה, בלי שהוא ירגיש כאילו, עשתה כאילו רצה, כדי שלא... שלא ירגיש כאילו שהוא שופר. אחר כך גמילתה עוד לגמלים. מי אמר לה למלות לגמלים? מה צריכה למלות לגמלים? ומה הוא מתפלל? אם היא תשאב לכל הגמלים, אני יודע שהיא צדיקה. מה, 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 מה אתה רוצה? מילתה כזאת קטנה בת שלוש, מה אתה רוצה עכשיו מנסה? תמלא חביות לגמלים גם, שהם שותים טון, שותים, חביות יש להם בבטן. מה אתה רוצה מילדה? הוא אמר, אני רוצה לדעת אם באמת היא צדקת. למה? הגמלים לא שותים גזל, ולא שותים דברים שאסור לשתות. ואם זאת הבחורה הזאת היא לא באמת קשרה, והיא לא צדיקה, והיא לא רוצה את זה מכל הלב, אז הגמלים לא ישתו את המים האלה. אז הוא רצה לבדוק, כשהוא ראה שעד קים כאילו לשתות, אז הוא הבין שזאת היא צדיקה. אם הגמלים שתו, זאת אומרת שהיא צדיקה. הגמלים של אברהם אפילו לא שותים מהגזל, לא אוכלים גזל. כל הזה שם להם נזל. אז הוא אומר, ואז הוא אמר, ואז הוא שם את הטבעת על ידה, את הצמידים על ידם. ואז כשהוא הגיע לבית של לבן, אז כתוב של לבן אומר לו, נו יאללה, בוא תאכל. הוא אומר, לא, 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 אני לא אוכל. עד כי אם אני רוצה קודם כל לדבר. אז אמר לו, טוב, יאללה, תדבר. מה זה לדבר? אומר רבי נשחי, לדבר הכוונה, אמר לו, אני לא אוכל לפני התפילה. אני קודם כל צריך להתפלל. ואז אומר לו לבן, טוב, יאללה, תפלל מהר, תעשה זריז, יאללה, צ'יק צ'ק. אמר לו, לא, אני לא מתפלל ככה, אני עבד אברהם אנוכי. אני עבד של אברהם, אברהם מתפלל בכוונה, מעריך. אני צריך להתפלל בכוונה, אני צריך להעריך. אומר רבי נשחי, ללמוד מן עזר, גם כשהוא מתפלל, לא מתפלל כזה מהר. אלא הוא מתפלל בכוונה, לאט לאט, מעריך בתפילה. ואחר כך אליעזר, לבן רץ, כתוב, הוא שמו האיש, הוא שמו לבן. איך, אור החיים הקדוש שואל, איך אתה אומר את השם שלו באורץ האיש, הוא שמו לבן? זה אומרים את זה רק על צדיקים. שמקדימים, הוא שמו, לפני השם שלו, הוא שמו לבן, זה רק על צדיקים, על הוא שמו בועז, הוא שמו אליעזר. אז מה, איך על לבן, שהוא ארמי, אתה אומר דבר כזה? אלא רבותיי, באותו רגע שהוא היה צדיק. למה? כשהוא ראה את הצמידים על אחותו, הוא אמר, מה זה? זה הבחור הזה, מי זה? הוא לא צנוע. מה הוא נותן לצמידים עוד לפני שבכלל סגרנו? עוד לפני שהיא התארסה? מה הוא נותן לצמידים? כנראה התחיל איתה, כנראה עשה לה משהו. ישר הוא רץ אליו כדי להרוג אותו. הוא אומר, היה צדיק. אומר הרחיים הקדוש, מפה לומדים גם צניעות בלבן. שהוא רצה להרוג אותו בגלל שכנראה לבן, כנראה הוא חשב שאליעזר לא צנוע, שהוא עשה דברים לא טובים. ואז נעשה לו נס, שאליעזר עמד על כל הגמלים, עשרה הגמלים אחד על השני ועמד למעלה. ואז לבן גם כן ניסה לעוף עם כל מיני שמות של טומאה. אבל הוא הוריד אותו. אבל על כל פנים, אתה רואה מכאן יסוד גדול, שאפילו התורה לא מחזירה, אם באמת הוא עשה מעשה טוב,
של צניעות, התורה כותבת עליו, הוא שמו לבן, כמו צדיקים, על כדי כך. זאת אומרת, יש כאן התייחסות לכל דבר ודבר. אחר כך שמו לו רעל, באוכל, יאללה, תמות ואת תעזוב אותנו, לך. ואז שימו לב, בא מלאך, מסובב את הצלחות, הצלחת באה לבתואל. שהוא רצה שרצה להרוג את אליעזר, והנה בסוף בתואל מת. ולכן כתוב רק שלבן ואימו סיכמו את כל הניסויים, אבל בתואל איפה לא כתוב? בתואל מת. רבותיי, מכאן רואים שצדיקים, הקדוש ברוך הוא שומר עליהם, שומר עליהם כבבת עינו, כמו יהלום. אדם שהולך בדרך התמימות, בדרך השם, מתפלל כל דבר, עושה רצון השם, לא לפחד. אומרים בערבית, לדחף. השם איתך. השם מכוון אותך, השם מוליך אותך, השם עוזר לך. רק מה, תמשיך הלאה. לא להישבר, לא להתעייף, הרבה משברים יש. פה האישה לא רוצה, ופה הילדים ככה, ופה הבית ספר על חילוני הזה, ופה ככה, ופה בעבודה, פתאום פיתרו אותו, ופה. הוא עומד בכל מיני ניסיונות, ובן אדם אומר, למה הקדוש ברוך הוא עושה לי? היום אני שומע מכל מיני אנשים, מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני? כמה הוא עושה עבירות, הוא אומר, מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני? למה היום ככה לא הלך לי? אבל אתה צדיק, אברהם אבינו, למה לא הלך לי? אומר, תדע לך, הלו, הלו, תעבור, תעבור את הניסיונות, הלאה, משיע, משיע, תמשיך הלאה, אל תגיד למה ולמה. אברהם אבינו, לקחו לו את הבן, לא אמר למה, לקחו לו את אשתו, לא אמר למה. תשתוק, ג'ומו, ג'ומו. הבן אדם ישר מתלונן, מתלונן, למה אלוקים עשה לי, למה אלוקים? אומר, זה רבותיי, היסוד הגדול שלומדים מהפרשת השבוע, גם אליעזר שותק, עושה רצון השם, עושה רצון אברהם אבינו. גם אברהם אבינו, אותו דבר. ואז לכן זכה בסוף שמשהו לקח את הצדקת הזאת שנקראת רבקה, שהייתה בתולה, שאף אחד לא נגע בה, והיא זכתה שברוך השם שהייתה עם יצחק, ויצחק אבינו הביא את כל הדורות עד היום. למה? גם יצחק עולה תמימה, גם יצחק קדוש וטהור מרחם, גם זאת היא קדושה וטהורה עוד כשהייתה בת שלוש כבר אף אחד לא נגע בה. זה שתיהם זיווג מהשמיים. וכל זה למה? בזכות מה? התפילות של אליעזר. רואים מכאן, כל תפילה מקרבת את הזיווג. כל תפילה היא מועילה. אל תגיד, מה זה יעזור אם אני אתפלל, מה זה? כן, כן, כן. כל תפילה, אתה לא יודע איפה היא פוגעת. כך אומר הזוהר הקדוש. כל תפילה מקרבת את הישועה. יהיה רצון שנזכה כולנו, בעזרת השם נדבר לישועות גדולות, וכל השם נפנה, נשכיל ונצליח ונלך בדרך התורה והיראה כל ימי חיינו, וכן יהיה רצון ונאמר אמן.